זאת מירי. היי. היא כבר יודעת לכתוב קצת קוד, היא נהנית מזה ואולי אפילו התנסתה קצת בתכנות מלוכיית סמים. בכל אופן, כשהיא באה אליי, אמרה לי, בן דוד יקר שמלמד תכנות, אני יודעת איך אני ניגשת לתוכניות קטנות או לתרגילים, וזה מגניב. אבל איך תכניתים ניגשים לבנייה של תוכנה בעולם האמיתי? אמרתי לה, לא באמת אמרתי לה, אבל נניח זאת העלילה של הקורס, אמרתי לה, מה היית רוצה לבנות? אמרתי, משהו כיפי, זה הכי טובה ללמוד ליהנות. אמרתי, וואו, איזה יופי, חבל שאותי לא לימדו ככה. מה אם להכין כמה משחקים? אמרה, או! אז הפנית אותה לכמה מקורות. היא צפתה בשיעורים בתכנות מוחי עצמים. היא ראתה הרצאות בעיצוב תוכנה. היא התחילה לעקוב אחרי ערוץ סטרימינג של ג'אב. היא הלכה להתייעץ עם מתכנת שהיא מכירה. ואז היא הכינה וריאציה של X עיגול, וכבר תכננה אותו ככה שתוכל להוסיף שחקנים אוטומטיים. ואז היא באמת נתה שחקנים אוטומטיים, ואז היא עשתה ביניהם תחרויות, ואז היא באה אליי ואמרה, לאן תראה מה הכנתי? אמרתי לה, מירי, תראה מה הכנת? אז הפנית אותה לעוד מקורות, ופתאום היא הכינה משחק דו-ממדי, אז הרחבנו גם אותו. אז היא החליטה להיכנס יותר עמוק, ועשינו דברים חדשים, ובכל שלב התווספו כלים חדשים לארגז הכלים של מירי כמהנדסת תוכנה מודרנית. אתם יכולים לבוא איתנו, ולהשקיע, ולבנות, וליצור משהו משלכם. וככל שנבין מה זה אומר למדל את התוכנה עם עצמים, ומה אפשר לעשות כשזו צורת החשיבה שלנו, נבין יותר טוב למה זו הצורה הנפוצה ביותר לבנות תוכנה.